לכולם, אם תסתכל איזה שם נשארות. כן. או יש את החיים החדשים ושופרים. אימא לבוא. גם זה המטרה של כל החיים, לראות את המקדים ואיך כל המשפחה גובר. ויותר רושב מזה, תראו שם לעשות. שיהיה להם טוב. יש שם לעשות לה, יותר טוב מזה. כאילו זה הכי טוב שיהיה להם חברים שופרים בחיים שלו. רגע, אתה הסתכלת על התמונה אבל? מה זה, פתאום מצווה? אז איך אתה רוצה? מה הסוללה אולי? למה? לא מבין מה הולך פה. טוב. נגמר זמן! מה יש? כמה התמונה. רגע. שלוש. ארבע. למה אתה שם שם ואילו מה איתה? לינדה, הייתי שאתה. לינדה. אה,